איך היה לך בכיתה? הייתה חוויה מאוד מעניינת ושונה ממה שחשבתי. לא ציפיתי שזה יהיה ככה, וזה היה הרבה יותר כיף ממה שציפיתי. Only thing we have on is the radio. Oh, let it play. Say you gotta leave, but I know you wanna stay. היא אמרה לי תראה. עמרי, תגיד משהו לכיתה. בסדר. היו הרבה צחוקים. עם מי? אוקיי. איתם. היו צחוקים. אוקיי. ומה את עושה, אוריאנה? אני לא בגובה שלך. נשבעת לך. תאחל משהו לכיתה. שלכל אחד יהיה בהצלחה מדקה לדקה נמצא עבודה זמנית לא רצינית וגם נחתום בלשכה אולי גם תמצא איזה נושא לכתיבה לא משהו מה אתה אומר על ט' 7? מדהימה. במילה אחת. מדהימים. תגיד יוס. ותגיד עוד כמה מילים. עוד כמה מילים. איך היה לך עם מוסי השנה? נחמד. ונהנית השנה? This is International Big Mega Radio Smasher. משהו על ט' 7. נו, אלפודיונרים. איך היה לך בכיתה? מה? טוב? איך היה לך עם מוסי? איך היה לך כל השנים האלה בכיתה? אתה יכול להרחיב קצת? בטוח? And I swear this is true and I owe it all to you. תגידו משהו על ט' 7. ט' 7 טובים משהו פצצה. בכיתה ממש טובה וכדאי ללמוד. ונועה בן פורת הכי טובה שיש. וגם אוריאנה היא ממש טובה. לא אכפת לי, תגיד משהו. לא, אני לא. איך היה עם מוסי? ט' 7. תגידי משהו על ט' 7. אני מאחלת לכם הצלחה בהמשך הדרך, ושתמיד תמיד תמיד תזכו למחנכות מקסימות ויפות כמו שיש לכם עכשיו. ט' 7? כן. מילה אחת. מילה אחת. בתחילת השנה היה קשה, אבל היום הם מה זה חביבים. חמודים? מאוד. הם מרביצים בכיתה? אבל מי זה המצלמה? מה פתאום? בסך הכל מאוד נהניתי להיכנס הייתה פה אווירה של למידה. די, אוקיי. אבל בסך הכל ילדים אינטליגנטים עם רצון ללמידה, רצון לידע, לסקרנות. מה את אומרת על הבנים? דוקטורנט דחוף בקיצור. מה את אומרת על הבנות? על הבנות? אנחנו מדהימות. וכן, ואני מקווה שלא תשכחי אותנו. אביב, מה את אומרת על ט' 7? הכיתה הכי מושלמת בצבע. תסתכלי מדהים. הכי חמודה. התרגע אלייך אוסי. ט' 7 הם אחלה של כיתה. והם חמודים ומקסימים. אנטולי, מה אתה אומר על ט' 7? כן, זה כיתה שבאה אחרי ט' 6. הנה הפסל שלנו. איזה יפה. תגידי משהו על ט' 7 שהצטרפת אלינו השנה. מדהימה. מה את אומרת על אוסי? מדהימה. ועל הבנים הנורא נחמדים. איך היה לך בכיתה? מדהים. מה הכי נהנית? בכיתה. מה עם אוסי? אוסי מדהימה. כן.
זרים, הכיתה הכי טובה בעולם. מה את אומרת על הבנים? יש לי דבר אחד להגיד. השולין, התפינג'אן בדואי. כפיר, אבא שלי נוסע פי 1000 יותר מהר ממך. ליאל, תלמד אותי איך להשיג את הרשת האלחוטית הזו. ברק, שר נפלא, נהנינו נורא ושיעורי תנ"ך. שון, אתה לא יו"ר, רבי. אנחנו נתגעגע אליך מאוד, תצליח בכדורגל. חברה של הפנתיונרים עם יוסי, אבנים נחמדים. ביי! If I was them, I wouldn't let me in. Oh God, every memory of looking out the back door. I have a photo album. טובים. מה אתה אומר על ט' 7? איך היה לך עם חיימי? איך היה לך בכיתה? היה מדהים. מה עם הילדים חמודים? ואוסי? יותר מחמודים. אוסי הכי מדהימה. איך היה לך בכיתה? מה עם אוסי? מתה עליה. איך הילדים? אפשר להרחיב יותר? תגיד משהו לכיתה. איזה מוסייה מפגרת. זה עומד להופיע בסרטון. שזה יופיע בסרטון. תגיד כמה מילים. תום! זה עומד להופיע, ברור לכם. תעצרי את זה, תעצרי. איך היה לך עם אוסי? ואיך היה לך כל השנים האלה בכיתה? כאילו הכיתה ממש מדהימה, כיף. אני מקווה שנשמור על קשר. איך היה לך עם אוסי כל השנים? בסדר. אוסי היא מורה טובה? נחמדה, כיתה בסדר. איך היה לך עם אוסי? ט' 7 אהובים, אני אתגעגע אליכם למרות הצרות שאתם עושים לי. Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on a rise to the top. No lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, and we gon' make you.